קהל נכבד, במקום הנורא שאנו עומדים, פלנטת האפר מיידנק, ממש מתחת לחלונות הבתים של תושבי לובלין, עונו, דוקאו ונרצחו מאות אלפים מבני עמנו. הסופר המנוח אמיר גוטפרוינד כתב בספרו שואה שלנו, בשנת 1939 הראה המפץ הגדול, ופירוריו הנראים לעינינו, ספק אם יובנו, גם אם נרד ונחקור את רגע המפץ. ואנחנו, משלחת עובדי צהל, ואורחנו, ראש מרכז תעץ, אלוף משנה יוסי מלכה, אשר ניצבים עכשיו למרגלות הר האפר והאבק, שריד אילם לזוועות שהתרחשו על האדמה ספוגת הדם היהודי. באנו לכאן ממדינת ישראל החזקה, מדינת העם היהודי, לראות ולא לשכוח. אני מתכבד להזמין את יעקב גוזלן מיחידת מש"א 7000 להדלקת אבוקת הזיכרון. לקריאת הקטע שם בפולין, אני מזמין את סיגל שמואלוב מיחידת מנתק. שם בפולין הנשמות עוד חיות, הגוף מת אבל אין, זועקות, מיוסרות, מחפשות נקמה. כשהגיעו צפופים וצחוסים בתוך קרון מסע, הם לא ידעו מה מצפה להם מעברו השני של השער. לפחות הנשמות עוד היו איתם. אבל כשנכנסנו לתוך מחנה השמדה, הנשמות נפרדו מהגוף, הרבה לפני שהגוף נפרד מהאדמה. שם בפולין ראיתי אותן. הן קראו לי. קראו לי לזכור, קראו לי לא לשכוח, לא לתת לזוועה לחזור על עצמה, לא לשתוק. אני מדליקה משואה זו לזכרם, לזכר כל אותם האנשים, לזכר כל אותן הנשמות. יהי זכרם ברוך. אני מזמין את עופר שמר ממספנות חיל הים ואת טירנה אוהב ציון ממש התקשוב להניח זר מטעם ארגון עובדי צה"ל. לאמירת תזכור, אני מתכבד להזמין את שמואל מינץ, גמלאי עובד צהל מהצנזורה הצבאית. תזכור אלוהים את נשמות אחינו בני ישראל, חללי השואה וגיבוריה, נשמות 600 רבבות ענפי ישראל, שהומתו ושנהרגו ושנחנקו ושנקברו חיים, ואת קהילות הקודש שנחרבו על קדושת השם. יזכור אלוהים את עקדתם עם עקדת שאר קדושי ישראל וגיבוריו מימי עולם, ויצרור בצרור החיים את נשמתם. הנאהבים והנעימים בחייהם ובמותם לא נפרדו, ינוחו בשלום על משכבותם ונאמר אמן. חיים בן אליהו ממספנות חיל הים יקרא כעת את פרק פי ג' בתהילים. שיר מזמור לאסף. אלוהים, אל דומי לך, אל תחרש ואל תשקוט אל. כי הנה אויביך ימיו, ומשנאיך נשאו ראש על עמך. ירימו סוד והתייעצו על צפוניך, אמרו לכו ונכחידם מגוי, ולא ייזכר שם ישראל עוד. כי נועצו לב יחדיו, עליך הברית יכרותו עלי אדום וישמעאלים, מואב וגרים, גבל ועמון ועמלק. פלשת עם יושבי צור, גם אשור נלווה עמם. היו זרועם לבני לוט צלע. עשה להם כמדיין, כסיסרא, כיבין, בנחל קישון נשמדו בעין דור, היו דומן לאדמה, שיתמו, נדיבמו, כעורב, כעזב, כזבח וכצלמונה. כל נסיכמו אשר אמרו נרשה לנו את נאות אלוהים אלוהי, שיתמו כגלגל, כקש לפני רוח, כאש תיבר יד, כלהבה תלהט ערים כן, תרדפם בשעריך, וסופתך תבעלם, מלא פניהם קלון,
ויבקשו שמך אדוני, יבושו ויבלו עד עד. מחפרו ויובדו וידעו, כי אתה שמך אדוני לבדיך עליון על כל הארץ. ישראל הדרי נולד בקירוב שבפולין והיה בן 13 כשפרצה המלחמה, יחיד, הוא שרד מכל משפחתו. דוקטור נלי שטיינבוק מיחידת מרפא 8281 תקרא כעת את שירו חיפשתי את אבי, אותו כתב בשנת 2005. חיפשתי את אבי. באתי למיידנק לחפש את אבי. מצריף לצריף, מבור אפר לבור עצמות, חיפשתי את אבי. אני פה, אמרתי לאבי. אני פה. והוא שמע אותי, ואני ראיתי את פניו. אותם הפנים מהם נפרדתי ביום האקציה. בין אלפי הנעליים חיפשתי את המגפיים שלו. בוודאי שאני זוכר את המגפיים שהוא נעל. חיפשתי וחיפשתי, בכיתי ובכיתי, ואת המגפיים לא מצאתי. הסתכלתי על הנעליים שלי ואמרתי, רק מקרה, רק מקרה שאתן איתי. הרי עמדנו באותה השורה בטרנספורטר למיידנק, ורק בזכות אבי, שדחף אותי החוצה, אתן איתי. ונעלי אבי מתות במצבור הענק של הנעליים. חיפשתי את הכובע שלו. אבי תמיד חבש כובע, את אותו הכובע. מצחייה אפורה ובאמצעיתה כפתור אף הוא אפור. גם הכובע קבור עמוק בערפה, ואפר אבי תחת כיפת האפר הענקית. ואני עמדתי שם ומלמלתי כל הזמן, אבא, אבא. יעקב מודריק הגיע עם הסיירת שלו למיידנק, וכתב את זיכרונותיו מהתופת בספר משפחתי שנקרא למרות הכל לא דור אחרון. ביתו חווה מהמחלקה להיסטוריה תקרא כעת קטע מהספר. ב-22 ביולי 1944 הופסקו ההפגזות, והסיירת שלנו התקדמה ביחד עם מפקדת החטיבה בכביש בין חלם ולובלין. לצידי הכביש היה שלט בפולנית, מיידנק. בתי מגורים לא היו שם, אלא רק שטחים גדולים של גידולי תפוחי אדמה וגם שטחים גדולים עם כרוב. באמצע השטחים היו בורות גדולים. חשבנו ששם מאחסנים ירקות בחורף, כמו שהיה נהוג בפולין. היו שם שלושה צריפים ששימשו כמחסנים. היה בניין גדול והיו שני ביתנים סגורים. לא הרשו לנו לבקר בהם. בצריף מגורים התאחסנה המפקדה שלנו. יום אחד, בערך כעבור חודש, היו פחות שבועים במחנה, ולכן קיבלנו אישור מהמפקד לבקר במחסנים מבלי לגעת בדבר. נכנסנו לצריף אחד שהיה צריף מגורים בין שלוש קומות של ספסלי שינה. היו כ10 צריפים כאלו שם. ממול היו מחסנים. נכנסנו למחסן אחד מלא נעליים בכל הגדלים. גברים, נשים, ילדים, הכל מסודר לפי הגודל והמידות, כמו שהגרמנים אימך שמם יודעים לעשות. במחסן השני היו המון משקפיים, כובעים, מטריות, מעילים, הכל משומש, לא חדש. חלק היה ארוז ומסודר בקופסאות, כנראה למשלוח, הרוב היה מפוזר. נכנסנו למחסן האחרון, ואז קיבלנו שוק. שערות של בני אדם, שחור לחוד, ג'ינג'י לחוד, בלונדיני לחוד, שערות צבע, הכל מסודר לפי צבעים על מדפים. חלק כבר היה ארוז בסכין. נתקלנו בקופסאות של פלסטיק שלא ידענו למה הן משמשות. התברר אחרי כן שזה היה אור של בני אדם. אז הבנו שהם השתמשו בחלקי גופות לייצור דברים שונים. לא שיערנו שזה יכול להיות. ראינו כבר רצח. ראינו עמודי תלייה. אבל דבר כזה לא ראינו בשום מקום. Thank you.
על הדרך עומד עץ, צמרתו תשוח, עזבו ציפוריו להנחות הרוח. בשנת 1938 כתב המשורר היידי איציק מנגר את מילות הפרידה של האמא היהודייה מבנה הבורס נפיים. יש הרואים בו רמז לאסון הקרב ובא על העם היהודי. אני מזמין את שרה בקשי ממה שתקשוב לקריאת הקטע כל זמן. כל זמן שאנחנו מזכירים אותם הם חיים. נכון שכבר עברו הרבה שנים. נכון שלא חסרים עניינים מחשביים, בוערים. נכון שמחריד לשמוע על אותם אירועים נוראים ולחזור עליהם, לספר ולהזכיר. לא מעטים כלל לא רוצים. אני מרגישה שאנחנו חייבים זאת לעצמנו ולאלה ששם הומתו. כל זמן שאנחנו מזכירים, הם עדיין חיים. אני מזמין את צביה סעדי לקריאת הקטע דקה דומיה שכתבה חנה ניר. דקה דומיה, לזכר חיוך תמים של מול המוות גבה, לזכר עיניים רכות שקבעו למראה הזוועה, לזכר צמות עדינות שגולחו ללא רחמים, לזכר צוואר ענוג שנכפף מאימת הדמים, לזכר ידיים חברות שלמדו לבקש מזון, לזכר רגליים דקות שקרסו תחתיהן מרזון, לזכר הגוף הפעות שצומק וחלה ועונה, לזכר הלב הקטן שנחרד מעוצמת השנאה, לזכר אדם הצעיר, אדם שהפקר היה, לזכר ילדה יהודיה, דקה דומיה. ועכשיו אני מתכבד להזמין את יושב ראש ארגון עובדי צה"ל מר משה פרידמן, הוא עצמו בן לניצולי שואה, שניצב היום בגאון כראש וראשון לעובדי צבא ההגנה לישראל, לשאת את דבר הארגון. שמו של מחנה השמדה מיידנק מעורר חלחלה בליבו של כל אדם, בפרט אם הוא יהודי. 80,000 מבני עמנו נרצחו במחנה הזה, ונוספו להם 120,000 בני לאומים אחרים. לנתונים אלה יש להוסיף עוד רבבות נספים. כתוצאה מהתנאים הקשים ששרו במחנה, רעב, תשישות, מחלות ומכות, כאן במיידנק ובמחנות השמדה אחרים, ביצעו הנאצים את הטבח הנורא ביותר מאז ומעולם. הם עשו זאת באכזריות שיטתית, חסרת כל רגש אנושי וביעילות אופיינית להם, שחולה זוועה חסרת תקדים בתולדות האנושות. 73 שנה אחרי שהמחנה חוסל, בעקבות מתקפת הצבא האדום של ברית המועצות על חייליו של היטלר, רק עדויות אילמות מספר על מה שהתרחש כאן. גדרות התיל, צפי העץ, תאי הגזים, הקרמטוריום, הנעליים, ראינו, חפצי הקורבנות, ובמיוחד הר האפר שמאחוריי. מומנט זה, הר האפר הבלתי נתפס, מלמד שבשואה מצא גורל אחד את כולם, יהודים מארצות שונות, ומכל הזרמים, מכל הגוונים והקבוצות, דתיים, חילונים, חרדים, ציונים, מתבוללים, גברים, נשים, בני כל הגילאים, מיטב ועד זקן, וגם את משפחתי איבדתי, עד עפר, חוץ מאבא ואמא. כאן סיימו את חייהם אחינו. הדבר מלמד אותנו עד כמה הכרחי וחיוני האחדות הפנימית בתוכנו. סופר השואה אלי ויזל נשאל פעם אם היה ליהודים שנכלו במחנות הנאצים חלום. הוא השיב, החלומות שלנו הסתכמו בקליפת תפוח אדמה. זה כל מה שרצינו להשיג. אנחנו שבאים ממדינה מודרנית ומתקדמת, לא נוכל אף פעם לתפוס באילו תנאים או זיכוי היהודים במחנות. הם הובלו ברכבות חוסות עד להתפקע, בצפיפות נוראית, במשך ימים ושעות ארוכות. והם סבלו מקור אימים ומרעב קיצוני.
ונאמר פה על ידי המדריכה, היינו פה בדצמבר, בלתי נתפס איך החזיקו יום אחד מעמד. חווינו פה קבוצה כמו שלכם, עמדנו פה ולא יכולנו להבין. סבלו מקור אימים ומרב קיצוני, ממחלות, השפלות ואימת מוות שהרחפה כל העת מעל ראשם. כל אחד מהם היה עלי נידף ברוח. הרבה לפני שחייהם באו אל קיצם, הנאצים עשו ככל שבא על רוחם. המוטו של הרוצחים היה איש איש לגורלו. באופן זה הם פוררו את יהדות פולין המפוארת, שראינו ושמענו על העושר התרבותי של קהילתם במשך דורות ארוכים מפי מירית. הרב ישראל מאיר לאו, לשעבר הרב הראשי של ישראל וגם של תל אביב יפו, שהוא ניצול שואה בעצמו, אמר פעם כי הנאצים ירדו למדרגה שגם חיות טרף למדו בה. בטבע, הוא הדגיש, אריה אינו טורף אריה. וטיגריס אינו טורף טיגריס אחר. אבל אני, בעיניי ראיתי את האדם משמיד אבני מינו. היום השחור ביותר בקורות אסירי מיידנק היה בשלישי לנובמבר 43. ביום זה ערכו הנאצים את מבצע חג הקציר. במיידנק ובשני אתרים סמוכים נרצחו למעלה מ-42 אלף יהודים. שימו לב, זה קרה בתוך יממה אחת. רק לשם השוואה, המספר של כל חללי מערכות ישראל בכל שנות המאבק לעצמאות וגם לאחר הקמת המדינה מסתכם ב-23 אלף. וכאן, ביום אחד, 42 אלף קורבנות. זה המחיר הקיום היהודי ללא מדינה משלנו וללא צבא משלנו. היינו אז חסרי מגן, חסרי ישע לחלוטין. לשמחתנו, שלוש שנים לאחר שהסתיימה מלחמת העולם השנייה, זכינו להקים מדינה עצמאית, מדינה ריבונית שעליה מגן צבא הגנה על ישראל. לשמחתי, גם אבי היה חייל בצבא הגנה על ישראל, עם קום המדינה, נפצע והיה לנכי צה"ל. רבים מראשי המדינה היו ניצולי שואה, שארית הפליטה. הם בחרו לבנות מחדש את חייהם בארץ ישראל. הם השתלבו במאבק להקמת המדינה, והיו בהם גם מי שנפלו בקרבות מלחמת העצמאות. למרות הטראומה שעברו והקשיים הגדולים, הם נקלטו והתארו בארץ. החיים הקודמים שנוצרו לרסיסים נבנו מחדש על אדמת המולדת. מהם יצאו דורות חדשים, בנים, נכדים, נינים ובני נינים, שמגינים על ביטחונם של ישראל. בפגישה האחרונה שלי איתכם בבית ברל סיפרתי לכם שאת הפסח שאני זוכר כילד, אני אבא ואימא. אבל לא השלמתי לכם את המשפט, כשעשיתי פסח בביתי לפני כמה חודשים, היינו 20 נפשות. אמא שלי ישבה בראש השולחן, אני, אחי, נכדים, נינים, וזה נצח ישראל. זאת הציונות. כולנו ראינו זאת בכל מערכות ישראל, וכמו שאמר אחד מהורי החללים, נחמתנו היא בכך שהבנים נפלו כשהם לבושים במדי צה"ל ואוחזים בנשק בידם. הצאצאים של יוצאי המחנות מופקדים כיום על שמירת ביטחונה של ישראל, והם הערובה לכך שמזימות אויבינו לא הצלחו. גם אנו, עובדי צה"ל, המשרתים ללא מדים, תורמים תרומה גדולה וחשובה לביצור כוחו של צה"ל. במקום הזה אנו ניצבים בראש מורכן לזכר אחינו ואחיותינו. וזאת בגאווה או בקומה זקופה כנציגי צבא ההגנה לישראל ומדינת ישראל. יש לנו ייעוד ושליחות לקחת חלק בשמירה, במשימת השמירה על המפעל הציוני ועל המדינה. להיות אזרח עובד צה"ל פירושו להשתתף במשך 3 ו-4 עשורים ולפעמים אפילו יותר במשימת הביטחון. איש איש לתפקידו, למשימתו ולעיסוקו. המסע המיוחד הזה במסגרת משלחת הארגון מחדד תחושות ומסיר מרגשות שממילא טבועים בנו. לזכור ולא לשכוח. להבטיח את קיומה ועתידה של ישראל. להביא לכך שהאור יגבר על החושך. להיות חזקים, יחד עם זאת אנושיים ומוסריים. כשנחזור ארצה
נעביר רגשית את המראות שראינו במהלך המסע ושחוויתם במהלך המסע. נתחזק בזהותנו כיהודים, כציוניים וכישראלים. אבל מעל הכל, נקפיד על התנהגנו כבני אדם, התנהגותנו כבני אדם. בשם עם ישראל, אזרחי ישראל, צבא הגנה לישראל, ארגון עובדי צה"ל, אנו נשבעים ליצור בלבנו, לעד, את זכרם של אחינו ואחיותינו, הורינו וילדינו, קורבנות השואה. עם ישראל חי. אמן. ז'אן חטב מנבטים התקעקעת בשופר. קהל נכבד, התקווה. עכשיו כל אחד מאיתנו לוקח את הנר שיש מולו, עולים בצורה...